אוקיי חברים, אז היום אנחנו נשחק במוד החדש. אנחנו יכולים ליהנות, לעשות הרבה כיף. תשימו סאב ולייק לפני שמתחילים. ככה, אם לא תשימו סאב, תוך 3 שניות העולם מתפוצץ. אז כדאי לכם לשים סאב, כי יהיה תוכן טוב. תמיד עושים דברים טובים בערוץ. ויהיה תוכן טוב יותר. בוא, צריך ללכת לזה. אבל זה תלוי בכמות הסאבים. אנחנו נעלה סאבים, נעשה לייבים, שרתים פרטיים על פרסים על שרתים פרטיים. וכן, יש לי קוד בחנות. אז אם אתם רוצים לשים, זה איתמר רויאל. יעזור מאוד. יאללה, ממשיכים. אבל תראה, אתה צריך לבוא לכאן עם כולם. אתם צריכים לבוא אליי. הכל טוב, פתחתי את הפצצה. אוקיי, עמית, תשמור שלא ייקחו את הפצצה. אני צריך עזרה שלא יבואו אליי. עם 2. הצלחנו. שומע? הצלחנו. אני מקליט שנדע אם זה 10 דקות, טוב? אוקיי. חברים, אני מזכיר לעוד חלק 10 לייקים. זה לא הרבה, זה קטן עליכם, קטן. יאללה, ממשיכים. בוא חי. תראו איזה תוכן ברמה, משקיעים. הם לא יודעים איך... אני אומר אנחנו עוד נגדל. אני לא חושב הוא יודע איך להפעיל את הפצצה. יכול להיות כן, ויכול להיות לא. הוא צריך להפעיל את. אני יודע איך. הוא לא מפעיל את. אני מטורף במוד הזה. האיש הזה לא יודע איך להפעיל את הפצצה. הוא יודע. מת. מאיפה הוא בא? הוא מפעיל. שומע, זה 2, זה אחד הקלים. זה פשוט יהיה קל מדי. תשמע, אז עדיין נעלה את זה למרות שזה 2? זה ברור. חשוב לי להזכיר לך, אסור לצאת. אם יוצאים מקבלים בם. באמת? כן, אפילו פורטנייט בעצמם אמרו את זה. אפילו צ'ל... מת. ואיפה הוא בא? טוב, ניצח. לא! לקחתי. למה? היינו מנצח. סתם, ניצחנו. אבל תראה, נכנסו מלא אנשים. אוי ויי, עכשיו אתה יכול להעלות את זה, נגיד כך. לא, אל תחתוך, אבל תחלק. אני לא חותך. אני אעלוך אחר כך ויעלה לך חצה. לא, אבל אנחנו צריכים להביא תמונת רקע טובה, אתה מבין מה אני אומר? כן. הם כבר צופים אחרי שעשינו את הכל. זה, הם אמורים להיות פה. קח זמן, אתה יודע מה, אתה יכול גם להעלות את זה ממחר, סבבה, מיום ראשון. פצצה? פגוע? אני פותח את הפצצה. אני מנסה להרוג אותו. מת. אני פותח את הפצצה, תקשיב. אני לוקח. לא, אל תיקח, אסור לקחת. בסדר. אתה יודע, אם מתפוצצת והם לא לוקחים, ניצחנו. כן, אני יודע. הם נובים של החיים, שמע. אתה לא אותם? הורידו אותי, אבל הם נובים. הוא פגוע 130, עמית. מת? הוא 20 HP. יופי. אתה יכול לתת הפצצה לי, עמית?
אתה יודע לפתוח אותה? קח. בוא איתי. בוא איתי. עמית, אני לא יודע, אני משחק קונטרולר. בוא איתי. פצצות, שתי פצצות. בוא תפעיל, אתה צריך להפעיל את ה... אני לא יודע, אני משחק קונטרולר. תביא לי את הפצצה, מהר. יפה, תפעיל. מה אני אוכל שאני באמת לא יודע? היי. עמית, זה רק אתה. אוי ויי. יופי, אתה חייב להרוג את האחרוני. למה לקחת את המרסס? ניצחנו, לא? לא. תברח. יופי, ניצחנו. תנסה לא למות. ניצחנו! יש. היידה. איזה גרועים. הם היו אמורים להרוג אותך ולקחת את הפצצה. אתה יודע, גם אם הם היו הורגים אותך, תביא לי. עכשיו אני אוסיף טול. לא, די, תן לי, אני יודע, אני רוצה גם ללמוד קצת. בוא. תפעיל. מה, מאיפה? שומע? כן. שומע, בוא. חייב לנצח לי, בוא. תשמע, אני צריך להגיד לך משהו חשוב. מה? נכון, התמונת רקע אמרת שלא באיכות טובה? כן. תחפש בגוגל את השם של המוד, אחרי הסרטון תערוך אותו וזה, תעלה אותו מחר, אחרי שתסיים את העריכה. תחפש את השם, לתמונת רקע תחפש את השם של המוד. איך הם רואים אותי בתוך העשן? תקשיב, אתה חייב איך את הפצצה על הרצפה. אני מתתי מזמן, חבוב. לא, איזה גרועים חברים שלנו, שמע! כן, תשמע. מה זה? עכשיו יהרגו אותו. 5, 4, 3, 2, 1. שלוש, 2, 1. זהו, ירמו אותו. כן, פחדנו. גם היה צריך, לשרוד לפחות לפצצה. כן. תשמע, עכשיו עברנו מיקום. יואו, זה לא טוב, עברנו מיקום שומר.
כן, עכשיו הם צריכים לשים את הפצצה. יש מצב אנחנו נפסיד, שומע, אתה חייב לבוא איתי. חייב לקחת את הפצצה, חייב לקחת את הפצצה. לנטרל אותם ואז לקחת את הפצצה. עכשיו הם עלינו, שמים את ואז הפצצה, נצח. אתה מבין? סבבה, סבבה. אבל אנחנו צריכים להוריד אותם, זה יהיה מאוד קשה. תהיה מוכן, הם הולכים לבוא הם נובים מאוד. מהכיוון שם. באמת חברים שלנו בכלל הלכו מהצד השני, אני לא חושב שהם יודעים מה עושים בנו. פצצה להיזהר. שמים לי אנשים, אני אראה עליהם. ככה גם אני אעשה לך, טוב? אחד מת, בואו. סמן וגם אני אסמן לך אם אני אראה. שומע, זה לא טוב, אנחנו מקליטים 10 דקות. בשביל שהמשחק הזה ייגמר. סבבה. חברים, אל תשכחו לשים סאב ולייק. ולהפעיל את הפעמון, איך שלא אומרים את זה, שיהיה את הרעש של הדינג. ולשים לייק שיהיה את הכזה, שהלייק יהפוך לצבעים. שימו סאב, ורוב הסיכויים שתרשמו את הסים שלכם בתגובות, ואני אביא לאחד מכם גיפט ב500. איך אני? תרשמו את השם שלכם בתגובות, ואולי אחד מכם יזכה בגיפט. לא יודע, זה יכול להיות עד 1,000. וזה יכול להיות גם ב200. אני יודע. שווה לעקוב, אה? מי שלא עוקב, מפסיד. הם שמו את הפצצה! בוא, הם שמו את הפצצה, שיט, הפסדנו! לא שמעת אותי. תשמע, הצלחנו. יש? וואי, איזה טובים אנחנו. לקחת את הפצצה אבל? כן. טוב, שחייך, בוא איתי. זה גם ככה, זה 7, זה אומר הערכה עד, אם אנחנו ראונד 8 זה אומר הערכה עד 10. עוד 2 ראונדים, סבבה. מתתי. וואי, מלא, עמית. אני בא להם שמע, אתה חייב לבוא. זה 5 עלינו. 5 עליי. אני בא. מתתי. הם שמו את הפצצה. אתה יודע מה באמת? מה באמת יעלה אותך בסאבים ובקלות? לייבים. נעשה לייבים כזה של 3 שעות. ומתי שיהיה עונה חדשה, אם זה לא יהיה ביום שבת, אז נעשה כזה. אם זה נגיד יהיה עונה חדשה, ביום שישי נעשה לייב כזה של 3 שעות, ככה לכבוד עונה חדשה. ואם זה בשבת, לא נעשה סרטון, כי אנחנו מכבדים את מי ששומר שבת, נכון? נכון. אז ככה שזה יוצא מצוין, נגיד. לייב עונה חדשה זה יכול להיות טוב, אתה מבין? ככה לשחק בנשקים החדשים וזה. שומע? כן. עוד יומיים בדיוק, משהו כזה. יש לי סרטון מטורף שנעשה ביחד. שמת לב שעוד יומיים יוצא OG רנקד? כן. נעשה? אז תהיה מוכן, אנחנו הולכים, זה ביום שני. אנחנו הולכים לעשות לייב בטרוף ביום שני. OG רנקד. סבבה. תהיו מוכנים חברים. אתם צופים בזה בטח ביום ראשון. מתי שזה יעלה. ואם אתם צופים ביום ראשון, יום למחרת, נעשה ככה לייב. טוב כזה. פגוע 80. כאן עליי.
שניים מתו. על אחד מת, אחד מת. היה. שמע. פצצה עליהם. הלו, שומע? כן. לא צופה בזה יותר מדי, אבל אתה יודע מה הוא אמר במתישהו, איזה משפט הוא אמר מתישהו היה ב-260 סבים? לפני 7 שנים. הוא אמר שהוא עוד יגדל, אל תדאגו. הוא יגדל, אל תדאגו. ותראה, היום יש לו 500,000 סבים. ראית? סיגי האמין בו, ובסוף הוא הצליח. אם נאמין בנו, בסוף נגיע לאינסוף סבים, ככה נהיה אנשים פיימוסים. סבבה. מתי שנגיע ל100 סבים יש לי רעיון. ב100 סבים אנחנו עושים לייב ספייסל. סבבה. נחשוב על איזה לייב ספייסל, אני חושב. יש לך סיב דוור? כן. כן? כן. זה מצוין. איזה רמה אתה? לא יודע. יש לך נשקים מ-44? כן. אתה מייצר כאלה? כן, אני לוקח להם את הפצצה. מצוין, אתה רוצה נעשה בלייב מהספייסל? מהסבים מנויים כאילו, ספייסל? נעשה לייב חלוקת נשקים מטורפת בערוץ שלך? אפשר. ככה, יאללה, ניצחנו! טוב, חברים, עוד 5 שניות הסוגר. לא לשכוח לשים לייק, סאב, לעוד חלק 10 לייקים, מקווה שנהנתם, כי אני מאוד נהניתי. אם אהבתם את התוכן, תשימו סאב ולייק, עוד תוכן, וזהו.